טוב, ברשות הציבור הקדוש, ברשות הרבנים החשובים והיקרים והאהובים, אנחנו בפרשה שלנו, פרשת בשלח, נתקלים בדבר מאוד תמוה. עם ישראל עומדים מול הים, כל סוס פרו, פרשה וחילו, על פי אחרות, לפני בעל צפון, פרו יקריב, ויסעו בני ישראל את עיניהם ומצרים נושא אחריהם ויראו מאוד ויצעקו בני ישראל אל אדוני. לעומם ישראל, צדיקים, תפסו אומנות אבותיהם, פללו להשם. ואז הקדוש ברוך הוא אומר את הדבר כל כך פלא. מה תצעק אליי? דבר בני ישראל ויסעו. מה? מה זה ויסעו? אין לאן לנסוע, אין. פשוט אין. כן, מביא המחילתא. מחיד הרבי ישמעי קיום דומני, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, משה אין להם לישראל אלא ליסה. מה הפשט? ואז הכתוב אומר, וישא מלאך האלוהים ההולך לפני מחנה ישראל וילך מאחריהם. מלאך השם, במקום ללכת לפני מחנה ישראל, הולך אחורה. דהיינו, משאיר את עם ישראל מול הים לבד. מי זה מלאך השם הזה? תשמעו את דברי המשך חוכמה, דברים יקרים ומופלאים. נראה דה מפרש, דכל בני ישראל הלכו אחר משה, כצון בביקה, אחר הרועה. יש את הצדיק, יש את מנהיג הדור, משה רבנו, כולם הולכים אחריו, באש ובמים. אמנם, בים ציווה הקדוש ברוך הוא למשה, שיסה אחרי העם, יעלם אחורה, והמה, באמונתם בו ילכו בתוך הים, ובזכות הנסיעה שיבואו תוך המים בים, ייבקע להם הים. לכן כתוב, הישא מלאך האלוהים הולך לפני מחנה ישראל והלך מאחריהם. זה משה שנקרא כאן מלאך האלוהים, כמו שכתוב בחגי, ואומר חגי, מלאך השם. לכן בזכות שהלכו לים ומשה אחריהם, נבקע הים. ולכן אמרו במחילתא, מתוך שהיו נוטלים נסיעה, קפץ נחשו בין המנדה ותוך גלי הים. פלפלאות. עם ישראל, עם משה רבנו שעשה להם אותות ומופתים, הוציא אותם ממצרים, פתאום משה רבנו נעלם. אומר המשך חוכמה, למה משה רבנו נעלם? יש פה סוד עמוק. משה רבנו נעלם כי עם ישראל לא צריכים זכות שתיבקע להם הים. כזה פלפלאות, שידוד הבריאה, מערכות הטבע. לעבור בתוך המים, ושכל המצרים יתאבו בפנים, ועם ישראל יעבור. בשביל המדרגה הזאת צריך איזושהי פעילות, איזה, כמו שבשביל לצאת ממצרים, ישראל צריך את המסירות של קשירת עשה, כן? שזה היה מסירות נפש, הבת הגדול, שהיה נס גדול שקשרו במסירות הנפש, ובאמינו באשר, למרות שזה האלוהים של מצרים. ומתוך זה, מתוך המסירות נפש הזאת של פסח מצרים, זכו ליציאה ממצרים. אחר כך שקריאת הים סוף היה צריך עוד ישועה גדולה. ישועה עצומה, לדורות. היה צריך זכות, היה צריך זה מסירות נפש. אז אם כולם הולכים קדימה, כי משה רבנו הוא נמצא בקדימה, זה לא מסירות נפש. אם עושים כי הרב אמר, כי הצדיק אמר, זה יפה, אבל זה לא מסירות נפש. אז הצדיק נעלם. גדולי ישראל נעלמו, נעלם, פתאום עומדים מול הים ונוטלים את צעזה מזה, מה עושים? קפץ נחשב בין המנהדיו כדי. מתוך המסירות נובד של קפיצה למים, זכו עם ישראל ונבקע להם הים. וזה בעצם אולי לימוד לדורות, שכשהקדוש רוצה לגאול אותנו, הוא כביכול מעלים את גדולי ישראל. שלא נלך אחריהם, אלא שכביכול נלך במסירות נפש לקפוץ למים, כי בכוח המסירות נפש הזאת אנחנו זוכים לגאולה. אנחנו רואים את זה בעלייה לארץ, שלא שם ישראל הלכו אחרי גדולי ישראל, היה מסירות נפש של יחידים ועוד ועוד שמסרו את הנפש שעלו לארץ ישראל, וכך גם הם אנחנו רואים כאן במקום הקדוש הזה בהר המוריה, שכך הקדוש ברוך הוא מסובב את הדברים, אנחנו קטונו ולא מבינים, אבל הקדוש ברוך הוא מסובב את הדברים שגדולי ישראל נעלמים, הלכו אחורה. השאירו את זה לנו, אנחנו מול ההר הקדוש הזה, מול הים, ואנחנו משתדלים, בעזרת השם שיהיה הכל כרצון השם, באמונה, לקפוץ למים, לטבול במקווה טהרה, לקפוץ למקווה.
ולעלות להר הבית בטהרה, בקדושה. מתוך זה, מתוך המסירות הזאת של עוד ועוד יהודים שעלו לכאן בקדושה וטהרה, נזכה. משך עלינו, מקדש אדוני הקדומי לידיך, אדוני ינוך לעולם ועד. אלוהינו ישמח מפנינו.